אנחנו נפתור שאלה עכשיו, משאלון 4581, זה קיץ 2010, כן, מועד ב', זה בעיית קיצון עם אינטגרלים, בסדר? בעיית קיצון עם אינטגרלים ועוד טריגונומטרית, בעיית קיצון טריגונומטרית עם אינטגרלים. אבל אין פה עניין גדול, בסדר? זה לא כזה סיפור, אם נדע להתמודד עם השאלה שלב שלב, תקראו את השאלה כי הקישור שלה נמצא למטה. נתונה פונקציה fx שווה סינוס x בתחום בין פאי לאפס, x בין פאי לאפס, מעבירים שני שערים שמשוואותיהם זה x שווה a ו-x שווה a ועוד חצי פאי. כן, a בין חצי פאי לאפס, בסדר. S1 הוא השטח המוגבל על ידי שני הישרים ועל ידי העולם, השטח המקווקו. S1 זה השטח המקווקו, S2 זה השטח המנוקד, שימו לב שהוא מפוצל. אוקיי, זה פאי, שם פה. ופה זה ראשית הצירים, זה יהיה 0. S2 זה זה, בסדר. מצא עבור איזה ערך של A, היחס S1 חלקי S2 הוא מקסימלי. עבור איזה ערך של A, היחס S1 חלקי S2 הוא מקסימלי. אז בבעיות קיצון אנחנו צריכים להתמקד שלב ראשון, למצוא את פונקציית המטרה. מה פונקציית המטרה? זו. פונקציה שמבטאת את היחס בין S1 ל-S2, ואחרי שנבנה את הפונקציה הזו, נחפש את המקסימום שלה. בסדר? נחפש את המקסימום שלה כאשר A יהווה המשתנה. בואו נעשה את זה שלב שלב. בואו נבטא קודם את S1. S1, מה אמרנו? זה S1 הוא המקווקו. זה S1, בסדר. אז לא קשה לבטא אותו, זה בעצם אינטגרל. S1 זה אינטגרל בין גבול ימני A ועוד פאי חלקי 2 ו-A, נכון? לסינוס X. כן? פונקציה עליונה פחות פונקציה תחתונה, פחות אפס. נעבור לסוגריים רובעים ונבצע את האינטגרל. זה אינטגרל של סינוס, זה מינוס קוסינוס x. בין זה לבין זה. אוקיי. והשלב הבא זה הצבה. פעם נציב את זה ופעם את זה. אז זה מינוס קוסינוס a ועוד פאי חלקי 2. מינוס, מינוס קוסינוס a. הצבה של A. אז פה מינוס ומינוס, אפשר לוותר זה פלוס. בואו נראה מה קורה עם זה. כולנו צריכים להכיר את הזהות הזו, קוסינוס 90 ועוד, נקרא לזה אלפא, שווה למינוס סינוס אלפא. בסדר? זו זהות שאנחנו צריכים לדעת אותה. אז זה דיברתי במעלות, אז 90 ברדיאנים, נכון? זה יהיה פאי חלקי 2. אז אם יש לנו קוסינוס של פאי חלקי 2, נחליף אותו במינוס סינוס, כאילו, עוד פעם, קוסינוס פאי חלקי 2 ועוד אלפא, נחליף אותו במינוס סינוס אלפא. אז זה בדיוק המקרה שלנו. יש לנו פה מינוס, זה זה. את זה סיכמנו שמחליפים בזה. מינוס סינוס A. במקרה שלנו זה A וזה לא אלפא. בסדר? עוד פעם, המינוס של זה, וזה, המינוס הזה בא מתוצאה מזה. פלוס קוסינוס אלפא. אז כל הסיפור פה בעצם זה מינוס מינוס זה פלוס. S1, אני ארשום, שווה סינוס אלפא פלוס קוסינוס A. A, לא אלפא, A. עכשיו אנחנו רוצים לבטא את השטח המנוקד, S2. אנחנו נעשה את זה במקום לבטא את השטח הזה בנפרד ואת השטח הזה בנפרד, ואז לחבר ביניהם. בעצם מה שאנחנו נעשה, נעשה אינטגרל לכל זה, מפאי עד אפס, כל זה. פחות S1, נכון? כל זה פחות S1, זה משאיר לנו את S2, את השטח המנוקד. אז בואו נראה כמה הסך הכל הכללי, נקרא לו S. S זה אינטגרל בין פאי לאפס של סינוס X, זה הפונקציה dx שווה. מה האינטגרל? כבר עשינו את זה, זה מינוס קוסינוס X בין זה לבין זה. שווה, בואו נעשה הצבא, פעם נציב פאי, קוסינוס פאי וקוסינוס אפס, מינוס. תעשו במחשבון או כל אחד איכשהו יודע, קוסינוס של פאי, כן? קוסינוס של פאי זה מינוס אחד ויש פה מינוס אז זה פלוס אחד. מינוס
קוסינוס מינוס זה המינוס הזה, ממש צריך להיזהר עם כל המינוסים האלה. יש פה עוד מינוס, אני ארשום אותו, בסדר? שמתי את המינוס, מינוס. קוסינוס 0 זה 1. אז קיבלנו מינוס, מינוס 1 זה פלוס 1, וזה בעצם כל השטח הזה זה 2. ועכשיו, אם אנחנו רוצים את S2, S2 זה יהיה כל השטח, S2 זה כל השטח 2, פחות S1, פחות סינוס A, פחות קוסינוס A. ועכשיו בואו נבנה את פונקציית המטרה שלנו, נקרא לה סתם GX, שיהיה GX, היא מבטאת את היחס, S1 חלקי S2. S1 זה סינוס A פלוס קוסינוס A, חלקי 2, סינוס מינוס סינוס A מינוס קוסינוס A. יאללה, עכשיו צריך, זהו, בנינו את פונקציית המטרה, עכשיו נחפש את המקסימום שלה. נעשה גזירה, לא להיבהל מהגזירה, שימו לב. ג'י טאג, נגזרת של סינוס זה מינוס קוסינוס, ועוד נגזרת של קוסינוס זה סינוס. סליחה, אני עוד באינטגרלים. נגזרת של סינוס זה קוסינוס, ועוד נגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס. בסדר? נגזרת של המונה כפול מכנה. כפול 2 מינוס סינוס A מינוס קוסינוס A. פחות. עכשיו נגזרת של המכנה. מה נגזרת של המכנה? נגזרת של 2 זה 0 מינוס. נגזרת של סינוס זה קוסינוס. אז מינוס קוסינוס A פחות. נגזרת של קוסינוס זה סינוס. זה מינוס סינוס. אז מינוס מינוס. להיזהר עם זה, מינוס מינוס זה פלוס, אז עשינו נגזרת של המכנה כפול המונה. כפול, כל זה נוותר על זה, סינוס A פלוס קוסינוס A. בואו נראה מה יש לנו פה, בואו נראה מה יש לנו פה. שימו לב ש... וכל זה חלקי המכנה בריבוע, נשאיר אותו, זה כל זה בריבוע. לא נכתוב את זה. כשיש לנו רכבת כזו ארוכה, זה קצת מוזר, אז כנראה יש פה הוצאת גורם שותף. שימו לב שיש פה קוסינוס A מינוס סינוס, ופה הפוך, סינוס A פחות קוסינוס. אז אם אנחנו רוצים לעשות היפוך, להפוך, שיהיה במקום, הלו מה כתוב פה? סינוס A, סינוס A מינוס קוסינוס A, אנחנו רוצים הפוך שיהיה קוסינוס A. פחות סינוס A, אנחנו יכולים להפוך, אבל להוציא סימן החוצה. עוד פעם, שימו לב, מה שכתוב פה זה סינוס A פחות קוסינוס A, הנה. אנחנו רוצים לכתוב בדיוק הפוך, אז מותר לנו לעשות את זה. רק מה, להוציא מינוס החוצה. יש פה מינוס ופה מינוס. ומינוס מינוס זה פלוס. עכשיו נוכל להוציא גורם שותף. ג'י טאג שווה. גורם שותף זה יהיה זה, כל זה. אתם רואים? קוסינוס מינוס סינוס. קוסינוס A מינוס סינוס A. כפול. בתוך זה יהיה את זה, פלוס זה. שימו לב, זה 2 מינוס סינוס A, אני אעשה את זה קצת באלכסון, מינוס קוסינוס A, ועוד סינוס A, ועוד קוסינוס A. ואז קורה פה דבר מופלא, כל זה חלקי המכנה בריבוע. יש לנו מינוס סינוס ופלוס סינוס. יש לנו מינוס קוסינוס ויש לנו קוסינוס. מכל הדבר הזה נשאר רק 2. אז בסך הכל הנגזרת שלנו זה 2 כפול זה. 2 קוסינוס A מינוס סינוס A. וכל זה חלקי המכנה בריבוע, אני לא אכתוב אותו. זהו, זה הנגזרת. כדי למצוא קיצון, מה עושים? משווים לאפס. משווים לאפס, האמת שכבר לא צריך אותה. היות ויש לנו רק מונה ומכנה, אז אפשר לקחת רק מונה ולהשוות לאפס. כמובן שגם פה מספיק לקחת רק את זה, כי ברגע שהוא מתאפס, הכל מתאפס. אז A שווה אפס. נעביר סינוס לצד שני. כשיש לנו סינוס וקוסינוס, כמו המקרה הזה, אנחנו נחלק. נחלק בקוסינוס A.
מקבל קוסינוס חלקי קוסינוס זה 1, סינוס חלקי קוסינוס זה טנגנס A. A. אם נעשה שיפט טנגנס, נקבל ש-A שווה 45, או שזה פאי חלקי 4. בתכלס אפשר להוסיף פה את המחזוריות של, של טנגנס, כן, זה 180. K זה בעצם פאי K. אבל תזכרו, A היה מוגדר קודם, A זה בין חצי פאי לאפס. לחצי פאי. אז כמובן כל פתרון אחר יהיה מחוץ לתחום, ולכן ה-A שלנו רבע פאי. בואו רק נוודא שזה באמת נותן לנו מקסימום, כמו שביקשו. נוכל לעשות את זה על ידי טבלת הצוות, להציב מימין ומשמאל, או על ידי נגזרת שנייה. ולמה נגזרת שנייה? לצורך קביעת סוג הקיצון, אם המכנה שלנו חיובי, אפשר לגזור רק מונה. בסדר? זה לא באמת נגזרת שנייה, אלא רק לצורך קביעת סוג הקיצון, אם המכנה חיובי, מותר לגזור רק את המונה. ושימו לב, גם השתיים חיובי, אין צורך לערב אותו, הוא גם מיותר. מי שיגזור את זה עם השתיים, לא יקרה כלום. נגזרת של קוסינוס זה מינוס סינוס A. מינוס נגזרת של סינוס זה קוסינוס A. אז בעצם קיבלנו מינוס סינוס A פלוס קוסינוס A. קחו מחשבון, מי שזוכר, סינוס של 45 זה יוצא אותו דבר, וגם קוסינוס של 45 זה יוצא אותו דבר, פאי חלקי רבע. אבל תעשו במחשבון, זה יוצא חיובי. אז הסוגרם יהיה חיובי, מינוס כפול חיובי זה מינוס. אז הנגזרת השנייה יצא שלילי. עוד פעם, מה שעשיתי פה, קחו מחשבון, תעשו. תציבו פאי חלקי 4. יצא חיובי, בסדר? סימן, למה אני ככה זלזלתי במרכאות? סינוס של זווית חדה, חיובי. וקוסינוס של זווית חדה זה גם חיובי. חיובי ועוד חיובי זה חיובי. מינוס, בסדר? אז ככה עשיתי את זה בלי מחשבון. אם הנגזרת השנייה יוצאת שלילית, אז הנקודה היא באמת נקודת מקסימום. זהו. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. תודה, ביי ולהתראות.